היי, אתם כבר בטח מזהים אותי. סמל תרבות, בנוי לתלפיות, מלא בביטחון עצמי. ובצדק, אני קן קרסון. או בקיצור, קן. מסתובב בעולם מאז 1961. כן, אני בן 54. הנה אני. אתם מכירים אותי בתור זה שתמיד ייצוגי, רהוט ורשמי. אבל אני פה היום עם דגל המדינה מאחוריי, כדי להציע לכם הצעה שלא תוכלו לסרב לה. בחרו בי לנשיא הבא של מדינת ישראל, ואני אוודא שכשיחשבו על ישראל, יחשבו עליי. חזקה, לא מתכופפת בקלות, אייקון בינלאומי לשלמות. אתם בטח שואלים את עצמכם מה אני עושה באמת כל היום. בזמן שאשתי שתחיה ברבי מטיילת בעולם, אני דואג להוביל חיים עצמאיים ומסוגננים לעצמי. אבל כמובן, לוקח אותה איתי לכל מקום. במשך 5 העשורים האחרונים ניסיתי מלא כובעים. חליפות עסקים, מדליות אולימפיות, והכי חשוב, הלבוש התיאטרלי מתקופת הביניים. זה לא קל להתאים את עצמך לכל אירוע. רוצים לראות על מה אני מדבר? הנה אני עם ברבי בחופשה השנתית שלנו בהוואי. הנה אני, בכנס תנו לחיות לחיות בספארי. בהופעה של הרולינג סטונס. בגמר של מכבי. ויודע להעריך חומוס טוב אצל השכנים שלנו. כי כשאני נראה טוב, אתם נראים טוב. אז תגידו כן לכן, כי על איכות לא מתפשרים. ואצלי, בניגוד לאלה שהיו בתפקיד לפניי, איכות היא באמת לא מילה גסה.